סליחה, זו אולי אחת המתנות הכי גדולות של, לדעתי, שנתנה לנו המסורת היהודית. האפשרות לסלוח לאחר ולהיסלח בעצמך, ולהוריד ולשחרר את כל המטענים ואת כל הכובד ששחרנו כל השנה. וסליחה יכולה להיות מתוך הפיוטים של הסליחות, אך יש גם סליחה של הציבור הכללי. יש שירי סליחה נפלאים שנכתבו, ואחד מהם זה, זה הזמן לסלוח. אני ואתם עוד נשנה את העולם.